כתיבה קריאה וכתיבה אני קורא אני קוראת אני קורא אות אני קורא מילה אני קוראת מילה אני קורא משפט אני קוראת משפט אני קורא מכתב אני קוראת מכתב אני קורא ספר. אני קורת ספר. אני קורא. אני קורת. אתה קורא. את קוראת. הוא קורא. הוא קורא. אני כותב. אני כותבת. אני כותב אות. אני כותבת אות. אני כותב מילה. אני כותבת מילה. אני כותב משפט. אני כותבת משפט. אני כותב מכתב. אני כותבת מכתב. אני כותב ספר. אני כותבת ספר. אני כותב. אני כותבת. אתה כותב. את כותבת. הוא כותב. הוא כותב.